נתחיל את השיחה מזה שהיית בן 17 או כמה שהיית וגויסת, היית בהגנה ופנו אליך להתגייס ללח"י. נכון. בוא, ספר לי את הסיפור המלא המלא. קדימה. השתחררנו מהגנה ועברנו לחיש. בירושלים. בירושלים. אני חניך בית ספר מעלה. כן. שהוא בית ספר מצוותי. שכמו רוב בתי הספר באותם השנים היה דל ועני ורש, מכיוון שאף אחד לא תמך בבתי הספר בארץ, אבל בית הספר שלי היה בית ספר ייחודי, שאהבת הארץ, אהבת המולדת, הייתה מוליכי כמשנה. כשעברתי לחיש, זומנתי למשרד של ההגנה, ומי שישב מולי היה משה ריבלין, שהכרתי אותו מעסקנותו הפוליטית כבר אז. והוא אמר לי, אני איש השי והתפקיד שלי לגייס אותך ללח"י. עכשיו, זה לא חלל ריק, מכיוון שבני הכיתה שלי... תמשיך. בני הכיתה שלי, שקדמו לי, עשו את התפקיד הזה. הראשון היה עמנואל הלברייך עצמון. והשני היה פיצירו יצחק רוזנר, שהיה גיבור מלחמת השחרור, שהם היו הסוכנים של ההגנה בלח"י לפניי. והגיעה הזמנם להשתחרר, והחליטו מי שהחליט שאני אלך לקראתם, ומשה ריבלין קרא לי, וזאת לא הייתה הבעיה, כשההגנה אמרה, תעשה את זה, אז אנחנו נהגנו לעשות את זה. רגע, לפניך היו אולי גם יותר משניים, שניים הכרת, יכול להיות שהיו אנחנו שלא היו. לא היו, בלח"י בירושלים לא היו הרבה יותר משניים. מדובר רק על ירושלים בשלב זה, שני אנשים בירושלים. אני רוצה להדגיש ולומר, ירושלים באותה תקופה הייתה, אם אני יכול להגיד, אחת בשתי צורות, הייתה לב העם הזה, ומצד שני אני יכול להגיד שהוא קצת לא היה שייך לעם הזה, כאילו שהיה מונח בפלנטה אחרת. כן. אבל למה פנו דווקא אליך שתיכנס ללח"י? מכיוון ש... אני לא יודע. אני לא יכול להגיד לך למה, אבל הם פנו בצורה נחרצת. הגיעו למסקנה שאתה מתאים. אני לא יודע אם הם ידעו מה זה מתאים. אני בטוח לא הייתי מתאים מכיוון שהייתי בן יחיד, והסיכון היה אדיר. א', שבריתי, תפסו אותי, ב', שלחי, יהרוג אותי, ועוד אלף אחת רבעים, כלומר, עצם הפעילות הייתה בסיכון, אבל אנשים לא ידעו לחשוב, משה ריבלין הכשיל אותי כמה פעמים, לא בכוונה, וגם משה ריבלין וגם נחמן מוני, לא בכוונה, מתוך טיפשות, מתוך... רגע, משה ריבלין זה גם קשור למשפחה של הנשיא הנוכחי? לא. משה ריבלין היה יושב ראש הקרן הקיימת ונאשם בשחיתות. הוא היה סגן קונסול בקונסוליה שלנו בניו יורק בגלל השפה שלו ביידיש. הוא גר בשער חסד, היה ידוע. כן. טוב, אז הוא אמר לך תיכנס אליך. נכון. ואתה קיבלת, לא התנגדת. בשום אופן לא. קיבלתי, בלי ספק. בכלל לא היה מצב. בן כמה היית אז? בן 17. וסיימת כבר ללמוד במעלה. או הייתה בשמינית? לא, אני... מאחר רציתי להיות, או אבא שלי רצה שאני רופא שיניים, הייתי צריך ללמוד רפואה, רפואה ישנה בארץ, רצה לנסוע לחוץ לארץ. לא. נתקבלתי לאוניברסיטה בגנוע באיטליה, והייתי צריך ללמוד בגרות, זה התואר בגרות של כנסת ישראל, שום אוניברסיטה בחוץ לא קיבלה, אז נבחנתי בלל"ן מטריקוליישן. הבחינות הבגרות של אוניברסיטת לונדון. היו רבים שעשו את זה, אני הייתי אחד מהם, ולמדתי מורים פרטיים. כך שדפתי בית הספר, הייתי מאוד קשור לבית הספר בכלל ולצופים בפרט, אבל את הלימודים אחרי השישית גמרתי, ובשביעית ובשמינית למדתי עם מורה פרטי דוקטור פנחס בלומנטל על לאן מטריקוליישן, והייתי בצופים ולמדתי אצל טכנאי, הייתי שוליה של טכנאי שיניים. זה עבד, בזה עבדת. כן. זה היה, בדיוק לא הייתי צריך את זה, אבא שלי יכול היה לממן לי את מה שזה עליו, אז בכדי שאני לא הולך לטל ואני אתכונן לקראת זה שאני אהיה רופא שיניים, למדתי להיות טכנאי שיניים. ואז אמרו לך תיכנס אליך. ואז קראו לי ואמרו לי אתה. באיזה שנה? 1940, תחילת 47, תחילת, סוף 46, תחילת, סביב 40, אוקיי.
כן, בצבא סדיר משוחרר. אז מה עשית? אז הבעיה הראשונה הייתה שהגייסו אותי ללכת. ופה מוישה ריבלין לא יכול היה לעזור אם הוא רצה, אבל לא הייתי צריך. הגייס שלי, הגייס של הלכי, בזמני היה בחור בשם אליהו הירשברג. אבא של אליהו הירשברג היה פרופסור הירשברג, רב פולני, יהודי פולני, שכתב עבודה מונומנטלית על יהודי צפון אפריקה. אבא אליהו ואמא אליהו ואליהו הגיעו ארצה עם ילדי טהרן. בחופש הגדול, לפני כן, כשהם כבר בארץ, נחום ואני ועוד כמה חברים היינו בקייטנה במקווה ישראל בקיץ, ושם הגיעה קבוצה של ילדי טהרן להתאוששות ולהתארגנות ולהתאקלמות, ואני התקרבתי אליהם מתוך סקרנות, ועליתי על אליהו הירשברג, ונשארנו חברים בלב הנפש. כן. זה היה ילד מיוחד במינו. נגמרה החופשה, חזרתי לבית ספר מעלה, ואת מי אני מוצא בכיתה, אם לא את אליהו הירשברג. בא מילדי טהרן, הוריו גרו במחנה יהודה בתנאים קשים מאוד, ונשלח לבית ספר מעלה, כי זה היה בית ספר מסורתי. היינו חברים בלב הנפש. החלטתי שהוא גייס אותי ללכי. ידענו. הוא למד איתי בכיתה, וכשהוא היה בלכי, תקופה ארוכה, הוא עזב את בית הספר לפני שגירשו אותו. כי באותם השנים בתי הספר המסודרים בארץ לא סבלו בקרבם פורשים. ובאתי לקראתו, ראיתי אותו מחוק, באתי לקראתו, נעצרנו חיבוקים נשיקות. ידעת שהוא המגייס של הלכת? ידעתי שהוא המגייס של הלכת. הוא בעצמו למעשה סיפר לי את זה ביום מסוים. והתחלנו לדבר, מה אתם ומה זה, ואז הוא כרגיל שאל אותי, נו, מה אותך להצטרף אליי עד הפעם? תמיד אמרתי לו, אני אחשוב על זה ולא עלה בדעתי, אבל הפעם אמרתי, תספר מה, אז נראה. אז הוא סיפר מה, ואחרי שעתיים הייתי מגויס ללכת. זה עבר לי בקלי קלות. אז אתה מגויס ללכת היה בן 17. היה בן 18 אולי כבר. ומעליו היה מישהו, הוא גייס צעירים ללכת. לא, רק צעירים גייסו ללכת. לא, הם לא האוהדים, זה הלוחמים היו רק צעירים. גם כאלה שהם יצאו מהצבא הבריטי, אבל זה היו בודדים, אבל זה היה הגיל המקסימלי. עמוס, הסופר עמוס, לא חשוב. עמוס קנן. עמוס קנן היה המפקד שלי בלכת. הכרת אותו? בוודאי. היינו חברים כל חייו. כן. וכך גויסתי ללכי, התחלתי בלכי בנוער, בהדבקת כרוזים. שגם בהגנה, גם בקדנה הדבקנו כרוזים. אבל אם הבריטים היו תופסים אותנו, מדליקים כרוזים, לכל היותר היו מכניסים אותנו ללילה אחד במקרה שהם תופסים אותי מדליק כרוזים של הלכת, יכול היה להיגמר בבית משפט בחבל קריאה. על אותם הקירות ואותם הסמטאות בירושלים. תגיד לי, אבל כשהיית לפני זה גדנה, בגדנה ובחיש, אז עברת גם חינוך אידיאולוגי? לא היה צריך. אבל בלחי כן נותנים, או בלחי סיפור אחר. אבל השאלה שאני שואל אותך, הייתה לך התנגדות לדרך של הלחי, או שאתה במידה מסוימת הזדהית איתנו? אם המילה התנגדות היא מעבר לצד הרוחני שלה, הייתה לי התנגדות ללכי בהחלט. הייתי כבר מספיק מבוגר וגם הייתי מדריך בצופים וגם דיברתי בפני החניכים וניסיתי לעזור להם לגדול. היינו כל כך מעטים בארץ הזאת, עם בעיות כל כך קשות לפנינו, בלי שידענו לספור למנות אותם ובלי שידענו להגדיר מה לעשות, שלא צריך שלוש קבוצות של לוחמי חירות. הגנה אחת לא מספיקה. אני התנגדתי באופן, בתור ילד יקי, לסדר הטוב, לא מתקבל על הדעת שבישוב של 600 אלף אנשים, נשים וטף וזקנים, יהיו שלוש מחתרות נגד האימפריה הבריטית. התנגדתי לקיום שלהם. כמו שאמרת לי בפגישה לפני 30 שנה,
היה לך גם נטייה שמאלנית איזושהי. כן. נגיד דוגמה, העניין אין לך יחס מיוחד לשטחים ו... עוד, באותם השנים זה לא היה נושא. לא, באותם השנים, כשאני פגשתי אותך. לא, עד היום יש לי, אני לא אוהב את המילה שמאלני, מכיוון שהשמאלני בזמני היה אחד שכותב ביד שמאל. בשנים אם אני... אבל יותר, אתה יודע... לא, עד היום. אני שומר אמונים למה שהייתה פעם... מפאי. למה שהייתה פעם מפאי ואיננה. כן. אני לא חבר בשום מפלגה, וגם אין לי עניין. מה שאז היה, נגיד, אז המילה שמאל לא הייתה אז קיימת, כן, לא? כן. היה קיים או לא היה? לא. אמרו, לא. ישראל העובדת, או בעין עובדת. כן, תנועת העבודה. תנועת העבודה. סוציאליסטית. נכון, בדיוק. ואתה, הפגישה שלך הייתה סוציאליסטית. נכון. ואז באו... כן, בצופים. אם כי הלכי גם כן היה בו אלמנטים אפילו יותר מסוציאליסטים. קומוניסטים. קומוניסטים. אני יכול לומר משהו ללכי במאמר מוסגר? דבר מה שאתה רוצה. ב-1965 הייתי דיפלומט ישראלי בניגריה. ניגריה באותם השנים הייתה מחולקת לשלושה אזורים עיקריים מבחינת האוכלוסייה. זה האיבו, היורובה והאוסה. האיבו ישבו במזרח ניגריה והם קראו לעצמם היהודים של אפריקה. האיבו הזה ב-1966 עשו מרד נגד המשטר המרכזי בניגריה. הם נסעו בצ'יפים צבאיים, טנקים לא היו להם. זה היה ב-1965. על הג'יפ בחזית היה להם שלט באנגלית War of Independence 1948 1948 ב-1956 באפריקה נידחת, זה המקום היחידי שהיו כתב בו מלחמה מלחמת אזרחים בגלל הגדרה עצמית לאומית, לא בגלל סיבות אחרות. קראו לנו, קראו לעצמם, למהפכה הגדולה שלה, מלחמת השור 1948, זה בגלל הלחי. הלחי הייתה התנועה היחידה בארץ, שבאמת הקמת מדינה הייתה, היה היעד המיידי שלה. בעצם זה היה שתי גדות לירדן, אף פעם לא היה מוגדר, בהגנה זה לא היה. כל ההפגנות שעשינו נגד הבריטים באותם השנים, יצאנו עם סיסמאות. בדמי חיי, סליחה, עלייה חופשית, בדמי חיי, עלייה חופשית, מדינה עברית. ומה שזה יותר גבוה, ארכיות יותר גדולות. מדינה עברית, יש לי צילומים בספר, בחלק האחרון של הספר, כן, צילומים. אז במובן מסוים הזדהית עם דרך שלכי. לא הזדהיתי ולא ניסיתי להזדהות, מילאתי פקודה כמו שהחייל המוז'יקה עושה. אבל בינתיים שנכנסת... בינתיים שנכנסתי, הייתה לי משימה אחת, ללמוד מה שיותר ללכי ולהעביר את האינפורמציה הזאת להגנה, במידה שאני לא אכשיל את הלכי יותר מדי. אתן לכם דוגמה, הייתי קריין של הלכי. בוא תספר מההתחלה. אוקיי, נכנסת מההתחלה, הדבקת קרוזים של הלכי. איך זה נמשך? לא הרבה זמן הדבקתי קרוזים, והעבירו אותי לחטיבה הלוחמת. ונניח החיש. אז החטיבה הלוחמת הייתה בגודל של גם 3 כיתות, 4 כיתות. היינו מתאמנים בנשק בבתי הכנסת, בעיקר בשכונות הבוחרים. איך מתאמנים בנשק בבית כנסת? נכנסנו לבית כנסת של אוהדי הלכי. הראשון, החניך הראשון, שכב במעבר בין השורות, שכב בראש בית הכנסת, ובקצה השני שכב המדריך עם מוט ודיסק. בדיסק היה נקב. עכשיו, הוא שם את הדיסק מול העיניים שלו, ובנקב הוא ראה את הרובה שלי שאני התאמנתי שם בעירייה. אז עם הכוונת האחורית, בקו ישר עם הכוונת הקדמית, עוברת דרך הנקב של הדיסקית, ואני לוחץ על ההדק,
סימן שאני קולע בול. כך התאמרנו במשך. טוב, לא טוב, זה מה שהיה. אז עשינו במשך הזמן, בכל אופן, השליטה של הבריטים ברחובות קצת ירדה, ואנחנו בשדות, וגם בשביל נתפסו כפרים הרבה, כל הכפרים שהלך יקבע שהוא לא ירה אף עירייה אחת, חוץ מדירטים. לא, אתה חושב, מדרים 47 עוד, עוד לא כבשו שום דבר. לא, ברבה מי שיודע מה שקרה, ברבה מי שיודע. ואתה לא השתתפת בשום פעולה נגד הבריטים? כן, השתתפתי, אבל היא נכשלה. על כמה פעולות השתתפתי? וכולם נכשלו? אחת מהם הכשלתי כמובן. אתה הכשלת? כן, להתנקש בנציב העליון כשיוצא מארמון הנציב על יד האוניברסיטה, על יד הפקן. שכבתי שם אחרי סלע, קיבלתי רובה עם 5 כדורים, נטרלתי 4 כדורים, הוצאתי את התרמי, הכנסתי צמר גפן, ואת האחרון שמרתי בשביל עצמי, אבל גם לא יריתי מכיוון שהנציב העליון לא עבר. רגע, אבל אם הוא היה עובר, היית צריך לראות בו? אבל... היית עושה רע עכשיו להקים מימוץ בכיס. רגע, אני רוצה להבין, איך הכשלת? איך מה? איך הכשלת את הפעולה? אתה אומר ש... לא התכוונתי להרוג את הנציב העליון, אתה חושב שהתכוונתי להרוג את הנציב העליון? רגע, אתה קיבלת... הוראה, הנחיה... משימה להרוג את הנציב העליון. אתה היחיד או הייתה עוד חוליה? היו רק להבטיח את דרך הנסיגה. למה דווקא בחרו בך? אתה יודע, בחרון ששאלתי. יכול להיות שעשו לי מבחן, למשל, אבל יכול להיות שבאמת חשבו שחייל, חייל ילחם, ירוק את הנציב העליון. זאת אומרת, רגע, אז מה בעצם עשית? עשית, הורדת מתוך המחסנית, הורדת את 5 כדורים, 4, היו לך 5, הורדת 4. היו לי 4 כדורים היו בתוך המחסנית, כשמה שיש שם, והתמיל עם צמר גפן מונע את אבק השריפה לשפך החוצה. פירוש הדבר שברגע שיריתי, נדלק אבק השריפה, נשמעה פיצוץ, אבל לא היה מה שיירה. התרגיל, הכלי היה אצלי בכיס. כן. כן, עשיתי די הרבה, אבל גם עניין של הדבקת הכרוזים, זה היה הרבה יותר מה שעשתם הדבקת הכרוזים. סגולה אחת הייתה לחסל את הנציב העליון, בכל מקרה לא היית מחסל, וחוץ מזה הוא גם לא, הוא לא היה. בסוף הוא לא הופיע. הוא לא הופיע. או, לא, אולי הוא כן הופיע. לא יודע. ומה אמרו לך בלחי? לא אמרו לי בלחי, לא הופיע. לא הופיע. ואיזה עוד פעולה היית? הייתי בעוד כמה פעולות. היה פריצה, דווקא פה נכשלתי. הייתה פריצה לבולשת במגרש הרוסים. נו. התפקיד שלי היה להוריד את הזקיף הערבי בסכין. את להרוג אותו. נכון. בכיס היה, וכמובן לא חשבתי על זה בכלל, והתאמנתי על זק, ועשיתי יוויות, אבל לא הייתי מסוגל לשלוף את הסכין. והפעולה נכשלה. רגע, הגעת עד ה... היינו בפנים, הכוח היה בתחילת הכניסה למבנה הנזכרות המבנה. בתפקידך היה לחסל את... להוריד את ה... אז מה עשית בעצם? לא עשיתי, קפאתי. רגע, אבל הגעת עד אליו? כן, פחות או יותר, הגעתי עד אליו. כולנו היינו עוד בכוח, היינו איזה שישה שבעה יחד. מתוך הכוח אתה היית צריך להרוג את הזקיף. זה היה התפקיד. ואתה... הגעת קרוב אליו, ולא עשית את זה. נכון. הוא לא, לא שם, הוא לא שם לב אליך? אני לא יכול לומר לך עליו כלום. כל מה שאני יכול לומר ועליי, ועליי שנכשלתי. אבל לא נתפסת למרות שנכשלת. אבל לא מביאתי את המשימה, כי... בסדר, אבל... נפשית, לא הייתי מסוגל. אני מבין, אבל עסק. אותו אדם שאמור היה לקבל את הסכין, הוא לא שם לב שהגעתם? אני לא יודע. זה לא הולך כך בפעולות. ובאמצע הלילה, ואתה מתקרב בזחילה ובהטעיה, והכל במגרש הרוסים, הכל היה שם בריטי, זה לבד היה. בשביל לתקוע לו סכין, היית צריך לעמוד, לא יכולת לשכב. לא, אז נעמדת? לא רק שנעמדת, זה היה בתוך ההליכה לכיוון היד, אני כבר לא זוכר את פרטי הפעולה. האמת היא שראיתי שאני לא שולף את הסכין, כי היד שלי התקפה, התביישתי כבר, קצת דיברתי את זה. לא משנה לי, אני פה יושב. לא, לא. היו לי, היו גם תשלמות. מהו? אבל אנחנו הרבה פעולות נגד הבריטים, כן, עשינו פעולה אחת נגד הבריטים ופוצצנו את בניין צ'הין. בניין צ'הין היה
בדרום העיר, כמעט הבית הקיצוני באותם הימים בירושלים, בגבעת שאין גר מנכ״ל של השירות השידור הבריטי. גבעת שאין זה בקטמון. בקטמון, כן. ופוצצו בתוך מלחמת העצמאות. כן, זה לא היה, הבית בודד, זה לא כמו היום, זה היה עם קונצרטינות. הלכנו עם תמילים, תמילים מטען. זה אבל היה ב-47 עוד. זה עוד היה, סוף 47 תחילת 47. כן, בוודאי, אחד הפעולות. אחד הפעולות הראשונות. אבל כבר במלחמת העצמאות. זה עוד... מתי... מלחמת העצמאות התחילה בסוף נובמבר, תחילת דצמבר 47. אז אני לא בטוח, זה עוד לפני מלחמת. אז הלכתם עם... הלכנו כוח לא קטן. מי היה שם מנהל רשות השידור? כן, המנהל הבריטי של רשות השידור. למה על ה... אני לא שאלתי. שאלתי אותו. לא אמרו לי, לא שאלתי. מי שהיה מפקד הפעולה היה ינקלה, שכחתי את שמו, החבר של אלה, שאחר כך נהרג בפיצוץ שקרה ללחי באחת המתקנים שלו. כן, בחור חמר. אז שם הייתי בסתר. החבר רצו, הניחו את המטען מתחת למדרגות, כי הבניינים נשארו על העמודים שהחזיקו את המדרגות בפנים, וכשהיו מפילים את זה, הבית היה נופל, לא היה צריך לצאת. איכשהו יצא שאני האחרון נכנס, והייתה כבר הרימה של תרמילים. התרמילים היו תרמילים צבאיים, היה שם שטח פוצץ, והיה פתיל כלפי חוץ, והייתה לו גופרית בראש הפתיל ביין, קבוצת גפרים צריכים לשפשף את זה, הטיל היה נדלק, היה 20 סנטימטר אורך, כל סנטימטר ושנייה, ואני רץ ואני כבר פוחד שזה יתפוצץ לפני זמני, אני מסתכל, אף אחד מהתמילים האלה לא הופעל, החבר'ה פחדו, לא ידעו ולא שפשפו. אז הרמתי קצת איזשהו תמיל, הכנסתי את התמיל שלי מתחת, נדלקתי, ראיתי שזה נוצץ, הייתי לרוקנה, ברחתי והבית נפל. אז אתה בעצם, מי שהורד את הבית זה הייתה אתה. כן, זה לא מצחיק, זה הבית מגורים, והיהודים טובים כבר גרים שם, אבל הפעולה נסתיימה בהצלחה. ומישהו מת בפיצוץ הזה? מי שגר שם, אתה אומר, זה מנהל רשות השידור. זה שהבית בין שתי קומות, שגר בה רק הקמפל היה שמו, אם אני זוכר נכון, רק הוא ואשתו, אני לא מתאר שהילדים היו שם. זה גם היה חוצה עולם, זה היה הבית הקיצוני. זאת אומרת, רק הוא גר בבניין הזה, לא גר עוד. כן, רק הוא גר בבניין הזה. ואתה לא חושב, אוקיי. טוב, אלה היו פעולות, לא היו עוד פעולות דרמטיות, למשל, שאתה זוכר ששתתפת. עכשיו תגיד לי, אחרי שפרצה מלחמת העצמאות, למשל, בין היתר, הלח"י כבש את שייח' באדר. אתה השתתפת בפעולה הזאת. נכון. מה היה? לפתה שייח' באדר, שם עוד יישוב אחד על יד, הלחי נכנס והערבים כבר לא היו. רגע, אתם הלכתם, שייח' באדר זה איפה שהממשלה היא. נכון. אז אתם, מה קרה? הלכתם בטובליפטה, סליחה. ליפטה. הלכתם ליפטה והלכת עוד. ואתם הלכתם והערבים ברחו? או היה איזה קרב? לא ירינו אף עירייה. כי קודם כל הבריטים היו שם עליה. אבל הערבים ברחו. וזוהי האמת לאמיתה לגבי כל סיפור עם נסרי גדברסמה של היווצרות הפליטים. גם אם הפלמ"ח היה בדיוק אותו סיפור, רק בכוח יותר גדול, וזה היה בלט הרבה יותר. אנחנו, עם הפלמ"ח כבר הבנו את השיטה. תפסנו עמדה מאחורי טרסות, ועשינו פלמ"ח עליכם. אחרי רבע שעה נצרנו את הרובים, העמסנו אותם על הכתפיים, עברנו את הכפר, היה ריק, חזרנו חזרה. ערבים שהבינו שאנחנו מתקרבים פשוט נמלטו. זה בעקבות דיר יאסין. כן. לא, זה לפני דיר יאסין. כן. העובדה היא, וזאת עובדה, שהם חייתי שם, שהם נכנסנו לכפרים קטריקים, גם בצובה. כשאתה נכנסת עם הפלמ"ח זה אחרי דיר יאסין, כי עד דיר יאסין נהיית בפלמ"ח. אז הפלמ"ח נהנה... לא, לא, אחרי דיר יאסין. אני אומר, אחרי דיר יאסין, נכון. זאת אומרת, מה קרה אחרי דיר יאסין, זה תוצאה של דיר יאסין. לא צריך להיות. אני לא הייתי שם, אבל לא צריך להיות שהפלמ"ח ניגע בערבים, אז הערבים ברחו.
אלא אם הם... כי פחדו שיתבחו אותם. למה שהם לא ירצו לדבוח את הפלמח, למה צריכים להפוך, לא פחדו. גם לפלמח, איזה נשק היה לפלמח? רובים אנגליים מיושנים. טוב, בכל מקרה אנחנו מדברים על זה שאתם הלכתם לשייח בדר, והלכתם לליפתא, והלכתם ל... רוממה. רוממה ערבית, רוממה ערבית. כן, אבל גם הרומם הבחור לפני שאנחנו כאן. אבל היה איזה מקרה... הרדיו שלהם, קרא להם. זאת הייתה קריאה של הרדיו שלהם. בואו תצטרפו אלינו ויחד נכבוש ונגרש את הישראלים מהארץ. תבדוק את זה, זה דבר פשוט. בכל מקרה, תגיד, דרך אגב, אתה אומר שהיית במשרד החוץ בניגריה, לא היית שגריר בניגריה. הייתי מזכיר ראשון, הייתי נציג המוסד. נציג המוסד. נכון. זאת אומרת, היית הרבה שנים במוסד גם. הייתי במוסד, אבל לא הרבה שנים. טוב. אני נגיע לזה, אבל כן, אני כן, לא כן, מנסה. כן, כן, בסדר. אוקיי, אז הכפרים הראשונים או השכונות הראשונות באזור ירושלים, שאתם השתלטתם, בעצם באתם והם ברחו, ואז הפכתם את שייח בדר לבסיס שלכם. נכון. בשם עברתי קורס מפקדים. שמי שפיקד עליך זה עמוס קנן. לא, עמוס קנן היה מפקד הישיר שלי, הוא לא היה בקורס. ומי יהיה פיקד על הקורס? אני זוכר אותו לנגד עיניי, כמו שציפרתי לכם, עם הדיסקית וה... כן. אז הוא שכב מול חניך אחד כזה כבר במלחמת השחרור, בגבעת שאול, נראה לי כבר מסיפורים שאני שומע, והטירון כיוון, ירה, הוא היה כדור ברד אותו. דרור היה, כן, אני לא זוכר. דרור היה דרור. לא, הוא הדוד של הפרופסור לספרות עברית באוניברסיטת בדרום הארץ. באר שבע? כן, ידוע, איש ידוע מאוד, הפרופסור הזה. טוב, אוחנה, במקרה. לא. אוקיי, טוב. עכשיו, אנחנו מגיעים לדיר יאסין. כל הסיפור הזה מההתחלה. קודם כל, הרי כל דבר היית צריך לדווח למפעיל, לאדמוני. נכון. והקודם זה אוהב אותו. כשנודע לך, כמה שסיפרת לי פעם שעברה שנפגשנו לפי מיטב זיכרוני, כשנודע לך עניין דיר יאסין, דיווחת לאדמוני, דיווחת שאולכים דיר יאסין, והם להפך, אמרו לך שימשיכו, זאת אומרת, לא משהו שצריך להכשיל, או מישהו רצה להכשיל. זאת אומרת, אם אני זוכר, אמרת לי שקיבלו את זה בחיוב. אז לא אמרתי, מכיוון שהם לא עניינו אותי מבחינת זאת, אני לא דיווחתי עליהם. על מי זה עליהם? על אנשי הקשר שלי, קיבלו בחיוב, לא קיבלו. הם אנשי קשר, אנשים פשוטים, אנחנו מיד אולי רבת בדרגה שלנו. לא, זה סיפרת לי, לא דיווחתי. נכון, אבל לא שהם קיבלו את זה בחיוב. אלא הם היו צריכים להעביר הלאה. הם לא היו צריכים להעביר הלאה. מסתבר שהיה קשר בין ההגנה לבין האצ"ל והלח"י לגבי דיר יאסין, והם לא היו צריכים את שמעון מונטה. ידעו שם יותר ממה שאני ידעתי. זה מסתבר בדיעבד. לא, אבל בזמן אמת היה. אבל אתה הרי, זה נודע לך אחרי זה. לי שנודע זה לא משנה. אני מדבר רק על עצמי, אבל שזה... טוב, בכל אופן כל סיפור דיר יאסין. בסדר. מה? אז... סיפור דיר יאסין התחיל לנקודת ראות שלי בצורה חכמה. הלח"י הוציא קבוצת פקודות למפקדים. כן. אני הייתי כבר מפקד צוות ביחידה הלוחמת, המפקד הכי קטן, ונפגשנו בביתו של אוהד לח"י ביפי נוף. יפי נוף זאת שכונה מבית הכרם, כן. שצופה כמו... על כף היד, את דיר יאסין. ומי היה האיש הזה שנפגשתם אצלו? אני לא יודע. כן. לא ידעתי, אזרח אוהד לח"י, זה מה שאמרו לנו, שאנחנו לא צריכים להזכיר את הפרצוף שלנו. ואנחנו שוכבים על המרפסת ומשקופים על דיר יאסין ויכולים לרוק עליה. ממש כעל כף היד. מי פיקד עליכם? אחד המפקדים. אני אתן, אני... זטלר היה שם בה? מי? זטלר, יהושע זטלר היה?
כן, אבל הוא לא נלחם. לא, הוא לא נלחם, היה מאחורנית. מצא וישב בעמדה מאחור, אני צוחק. הוא לא היה לוחם. כן. אוקיי, אז נפגשתם היינו בקבוצת פקודות וקיבלנו את ההודעות. ההודעות האלה שהאצ"ל והלח"י יוצאים לכבוש את גיר יציון. כמה זמן לפני הקרב זה היה? 5-6 ימים. כן. 7-8, אם לא יותר. כי גם עניין הסודיות היה חשוב מאוד מבחינת זה. כן. האצ"ל יבוא מהצד שאנחנו שכבנו בו מדיר יציון, ואנחנו הלח"י נעבור מגבעת שאול לכיוון ההפוך. זה מה שאנחנו נאמר לנו על הכוחות הלוחמים. אמרו לנו אז שמכיוון גבעת שאול, אז קיצה המשאית, ועל המשאית יהיה רמקול. כן. ומרמקול בחור שלנו, בסדר שזה של הלח"י, אבל כל פנים בחור שלנו, ייכנס לתוך הכפר ויכריז ברמקול בערך לפני הנץ החמה. שהעצב והלח"י כובשים את גיר יציון, האוכלוסייה מתבקשת לצאת, חכה להם משאיות ויסיעו אותם לעיר העתיקה. כן. המשאית לא הצליחה להיכנס לגיר יציון מכיוון שהיה חפיר על הדרך, אבל הוא עם הרמקול הכריז והכל הגיע לתוך גיר יציון, ואני יודע את זה מכיוון שאנחנו באנו מהכיוון הימני, מכיוון גבעת שאול. חבר טוב שלי, דוד אפרת, ואני הולכנו את הכוח. מה, אתה אמרת לי פעם שעברה שעמוס קנן יחד איתך היום. נכון, אבל לא, שכאילו הייתם שניכם הראשונים. לא. אני אספר לך על עמוס קנן את הסיפור. תגיד לי, בשעתו ראינו אותך בבית יאיר, נכון? כל מה שאתה מספר לי, סיפרת גם להם? נכון, התנדבתי, הם לא קראו לי. אתה הצעת לספר. נכון. סיפרת הכל או יש דברים שלא סיפרת? לא. הכל סיפר. תספר את הסוף, ואז אני אומר ל... רגע, אז הלכת, הבן זוג היה דוד אפרת. נכון. כן. ואנחנו נתקלנו באש גלילה מאוד מן האגף הימני, היו שם הבוסתנים של הכפר. ישבנו באש מעט מאוד, וה... זאת אומרת, אתה ודוד אפרת הייתם ראשונים בכלל. ראשונים שהובלתם את הכוח. אנחנו בערך 10 או 20 מטר לפני הכוח. פתחיה זה ליוונסקי פיקד על היחידה שלנו. מי משמעו? פתחיה זה ליוונסקי. יכול להיות. שכינויו היה יועד. נכון. יכול להיות. אני ממש... כן. זה כתוב את זה לפני. כן. וכשכבר הגשתי את היריות של הערבים וירינו קצת בחזרה, לא הרבה כי חבל היה לכדורים, גם לא ראינו את האנשים במקורות, היינו תמיד ואני צועדים דרוכים, ואני חושב את מרגע אחד, עכשיו העצל צריך לבוא נגדנו, מולנו, ממש מולנו. מה אני אעשה אם הם יבואו מולנו? איך אני אזהה שהם עצל ולא ערבים? ואיך הם יזהו שאני לחי ולא ערבים? כן. הדבר הזה הדאיג אותי מאוד. אני אומר את זה עכשיו וכאן, מכיוון שמאז, מאותו הרגע, עד מוצאי שבת, עד אחרי תום הנוכחות הלח"י בדיר יציון, ואני הייתי מאחרוני הנוכחים שם, לא ראינו אף איש אצל אחד בתוך דיר יציון. ראיתי אשת אצל אחת, אחותו של רובי ריבלין, שהייתה אחות תחמניה והייתה אחות באצל, והיא באה לטפל בשבויים של האצ"ל והיא הגיעה לתוך דיר יציון, אני ראיתי. פצועים, באה לטפל בפצועים. בפצועים, בפצועים. כן. ובזה למעשה הלח"י התפשט למלא את הייעוד שלו ומטרת המלחמה, כפי שהגדירו אותה בקבוצת הפקודות, הייתה אז ערב פסח, יש לנו אוכלוסיית מצוקה גדולה מאוד, אנחנו הולכים לשלול שלל. מה השלל? קמח, שמן, קמח, שמן ועוד משהו. סוכר. סוכר, בדיוק. קמח, שמן, סוכר. אנחנו פשוט אוספים את זה, ואתה המשאית, אחר כך תעמיס את זה, ואחר כך החבר'ה שם, אחריות המקומות האחרים, יחלקו את זה. זאת היה מטרת המלחמה, לשלול שלל. כן.
לא לגרש ערבים, לא להרוג ערבים, לא לגעת בערבים. מה שפחות ערבים יותר טוב לנו. זה לא השתנה. אז עברנו את הכפר, והיינו שלושה, דוד ואני, והצטרף עלינו בחור שהכינוי שלו היה יוגב, והוא נהרג. אנחנו... רק שם, בגרסים. נכון. כן. ואנחנו, שנינו, לא היינו מפקדים של כוח, לא היה לנו כוח. התחלנו להתקדם ולראות מה קורה, ופתאום, פאק, מה על הראש עובר כדור. על ידינו היה עוד חייל של נשק, כינוי שלו היה יוגב. תפסנו עמדה מעבר לגדרות. היו להם שם גדרות שחילקו את חלקות האדמה, אבל כל גדר בעובי כזה של אבן על גבי אבן. מצאנו מחסה מאחורי הגדר הזה, ראינו מולנו, מעבר לוואדי, ממש מולנו, זה היה 100 מטר, פחות, בית ערבי עם או שתיים או שלוש קומות. אנחנו מרימים את הראש ופאק, יריעה. משם? משם, אנחנו מורידים את הראש, וברור שיושב שם מישהו. אז אני עכשיו יושב מישהו, לקחתי רימון, חיתלתי אותו. וחיתלתי אותו, ידעתי שיהיה פיצוץ, וידעתי שהאויב או שיערג או שיוריד את הראש, ברגע שזה יהיה אני ארים את הראש. הרמתי את הראש, ראיתי בחלון מול, הבנתי שיושב שם צלף. כן. והצלף ירה והרג את הבחור על ידי. כן. והצלף הזה הצמיד. כל... רגע, בחור עליך מה שמו? הבחור שהיה לידי דוד. שנהרג. שנהרג, מה אמרתי? יוגב. בבקשה? יוגב אמרת. יוגב. אני לא יכול לראות את זה. לא חשוב, נו אז מה? אז בזה נגמר הקרב. והחבר'ה התחילו למלא את משימת המלחמה, הקרב. ניגשו לתוך הבתים, הוציאו מחצלות, פרסו את המחצלות על האדמה. והתחילו לאסוף את השלב, את השמן, את הסוכר, את הקמח. כן. הייתה לנו עוד הפתעה אחת במטבעות זהב. וגם החבר'ה מסוים שם, גם עשתה את הערימה של מטבעות זהב, שהחבר'ה שמו בתוך הערימה. ומה עשיתם? אני לא יודע מה עשו עם זה, אבל זה... לא יודע, גם לא יודע איך חלקו את הקמח בטח. כן. זה היה... הדבר המרתק אצל חמי הלחי, לא רק שהם היו פחות או יותר בקרבת דם בינם לבין עצמם, כי גם הוא בשכנות אחד היה בשני, בסביבות מחנה יהודה. אז אני לא הלכתי לבדוק מה הם עושים, זה גם לא היה עניין. ועכשיו נוצרה הבעיה העיקרית וההרוגים. רגע, אבל לפני זה יש הסיפור שנגמר לכם התחמושת והלכו חבר'ה למחנה שנלר ו... ביקשו מהפלמ"ח שייתנו להם כדורים, אז במקום זה הפלמ"ח הגיע עם משוריינים וכבש את בית המוכתר. מה אתה אומר על זה? זה לא שמעת ממני וזה לא אמת בכלל, לא קורה, לא דברים. הפלמ"ח לא הגיע לדיר יוסף. כן הגיע, אבל לא כמו שאתה מספר. לא, מי שסיפר לי זה אותו אחד. לא משנה, אבל אני מספר. אז אני שואל אותך, אז איך הפלמ"ח? אני אספר. אוקיי. היינו שלושה אחד מאיתנו. לא היינו פתוחים לגמרי שהוא ארוך, הוא קיבל כדור פה ויצא לו משם ונשכבתי אותו עליי והרגשתי את הדם, הבנתי שהוא פצוע קשה. דוד ואני הרמנו אותו, החזקנו אותו כך והתחלנו לגרור אותו, רצינו להוציא אותו כדי שנלמיד אותו למשאית ולשלוח אותו לדבר ראשונה ושם דוד חטף צרור ברגל. ואז עוד איכשהו הצלחנו להמיס אותו על המסעית ואני לקחתי את דוד שהתאכלו פה ואני קצת כמו שאתם רואים בסדר. כמה דקות אחרי זה אני רואה את מפקד הלחי שלא היה שם וזה לא היה זה, זה היה הוא היה אחר כך מנהל באלקו. פח לי השם, אני אמנה לך, זה יש לי גם בספר. כן. הוא קורא לי ואני רואה על ידו שני בחורים. אני מסתכל, אני אומר, אני לא רוצה להתקרב. אחד מהבחורים הוא למד איתי בית ספר שתי כיתות מעליי, הוא יספר לאמא שלי שאני בלחי, אז אמא שלי תמות. טוב, פקודה בפקודה, אני רץ אליהם ואני אומר להם שיש צלח בבית הזה והלחי תפוס, הוא שותק, הוא לא יכול להרים ראש.
אז הייתה התייעצות בינו ובין מפקד הלח"י, ואז הוא אומר לי, משה שם הבחור הזה, מהפלמ"ח, הוא למדתי בית ספר, הוא אמר לי, שמחה, רגע, משה זה מה? אמרת את המילה פלמ"ח או מו? פלמ"ח, פלמ"ח. כי הגיע לשם פלמ"ח כבר. נכון, הבחור היה מהפלמ"ח. זאת אומרת, ראית פתאום בחור מהפלמ"ח. בחור שלמדתי בית ספר שתי גדולות. לא ידעת איך הוא הגיע. אבל הוא עמד עם מפקד הלח"י. ודיברו ביניהם. משה. אז אני דיווחתי להם שזה צלף ערבי וזה נהרג ודוד נפצע. אז זה מהפלמ"ח, הוא אמר לי, אתה זוז לכיוון גבעת שאול, 200 פציעות לא יותר, תמצא שם כיתה של הפלמ"ח, שם מפקד הכיתה, הוא היה מפקד פלוגה, אבל הוא היה תפקד שם כמו מפקד יקי. יקי, כן. ותגיד לי, יקי שאני אומר שיפגיזו את בית המוכתר בשתי פגזים, פגזים של שלושה איש. זה מה שהיה. זאת אומרת שאותו אחד מהפלמ"ח היה יותר בכיר מיקי. כן. לא יודע, תשמע, זה היה מפוזר מפורד, מאשרי קשר לא היו. קיבלתי פקודה, רצתי לשם, עשיתי את זה, והם הציבו את המנגמה ואני איימתי לראות אותה, אבל רציתי לחזור לכוח שלי. אני חוזר לכוח, בינתיים שני פגזים עפו לי מעל הראש, שהם פגעו בבניין, או לא פגעו בבניין, על יד הערבי נבהל, התקפל בבניין, וזה נגמרה המלחמה. כאשר המלחמה, הפלמ"ח עזר לנו מאוד, היינו צמותים, לא יכולנו להבין את הראש. וכל עירייה, ואתה זוכר סרט עם גרי קופר, מלחמת העולם הראשונה, שהוא בבית, בתוך כפרי, היה יורה במטווחים באווזים, היה שם את הרוק על הכוונת העליונה, מכוון ונורד. זה מה שהצלף הערבי הזה עשה. הוא ממש, הוא פגע פעם, הוא עשה לי פעם. נו, כן. דבר, דבר. וזה נגמרה מלחמה. כן. ואני מסתובב, ואנחנו בינתיים העמסנו את הגוויות של הערבים שנהרגו על המשאית, ואני פתאום רואה שאני המפקד היחידי מכל הכל. הם הלכו פשוט, אני אומר להם. הלכו מדיר יאסין, חזרו הביתה. כן. ואז אני החלטתי קודם כל, צריך לשחרר, צריך לשלוח את ה... רגע, המפקדים הלכו, אבל חיילים נשארו שם. חיילים, כל החיילים נשארו שם. כן. אז היה לי מי לעבוד. הבעיה הראשונה שלי הייתה לשחרר את המשאית. איזה משאית? עליה המסנו את הגוויות, מקסימום שבמקסימום 20 גוויות. כדי לשלוח אותם לעיר העתיקה בליווי הצלב האדום, זה היה בפק"ל. בפק"ל זה בפקודות מראש. נכון. מתוכנן שיהיו גוויות להעמיס אותם על משאית. תוכנן שבמקרה יהיו גוויות להרוגים, להעמיס אותם על משאית ולשלוח אותם בחסות הצלב האדום לשער יפו ושם לפרק אותם ולהחזיר את המשאית. כן. זה מה ש... ואני הייתי צריך לשחרר את המשאית, הייתה עמוסה בגוויות. עליתי על המשאית. וכמה גוויות היו? אמרתי, אז מקסימום 12. אני רוצה לתקן, מקסימום 10. אני לא צוחק, אני לא צוחק. אתה יודע, המלחמה הזאת זה היה קרקוז. הנשק של הלח"י לא עבד. האצ"ל, אחרי שהוא ברח, חמישה כדורים, כל אחד מהם הלך הביתה. על הבחור שלא מופיע פה, אני סיפרתי את סיפור הלח"י, הוא סיפר את סיפור האצ"ל. ומה שהוא אמר, ניגשנו, תפסנו עמדה מאחורי הגדרות. כן. ירינו חמישה כדורים, נגמרו הכדורים, הלכנו הביתה. לא נכנסנו לו. הוא אמר את זה במו פיו שם, ואני מחפש אותו. זה לא אותו אחד שהיה בכוכב יאיר. אני לא יודע. אתה באת לכוכב יאיר, היה שם מישהו שסיפר. לא, זה יויכין, זה אחד מהנוער של המחותו. היינו חברים גם לפני כן, היה להם קיוסק בחיים, היה לו קיוסק בחיים. חיים הוא עבד בספרייה הלאומית, הוא בחור טוב. זה שהיה בכוכב יאיר. נכון. כן. יויכין. עזרא יכין, משהו. עזרא יכין. עזרא יכין. נכון, נכון.
צודק, אבל כאילו, נכון. קורא לעצמו אל נקם. אל נק, נכון, נכון. הוא בחור טוב. הוא היה בדיר יסין. הוא היה בדיר יסין, אני לא בטוח. הוא מספר מה זה בכל מקום שהיה בדיר יסין. אבל הוא לא היה בין הלוחמים עדיין, הוא היה בנוער. אז בא אחר כך, אני לא יודע. אני לא ראיתי אותו שם, אבל אנחנו חברים, אני... נו. אז ראית 10 גביעות על המסעית? והתחלחלתי. זאת הייתה זוועה חרישית אמיתית. זה היה יום שבת בבוקר. לא, יום שישי זה היה. זה היה יום... הקרב היה ביום שישי. יום שישי. זה היה יום שישי בבוקר. זה היה, ביום שישי בבוקר זה התחיל. עד 10 נגמר הקרב. אספנו את הגביעות, העמסנו אותם על המסעית, ואני כבר מדבר... לא, אני כבר מדבר על למחורת. קודם כל, בוא לפני הבוקר. נשארו, המסעית הזאת נשארה כל הלילה. למחורת בבוקר... רגע, מה עשית אחרי שהערבים ברחו והכל, אתה אומר, אתה נשארת. אני נשארתי, הבנתי שאני המפקד היחידי. ובאו ולקחו את כל השמן והכל, זה לזה לקחו. לא לקחו את זה אז. אחר כך באה ההגנה ולקחה את הבוקר. מי לקחה? ההגנה לקחה את השמן או הייתי? אני לא יודע, לא הייתי שם. אבל גם ההגנה, כל מה שהיא עשתה שם זה שללה שלנו. אבל ההגנה הם יותר טובים מהלחי בעצם, מכיוון שבהגנה יש גם קצת אשכנזים בעצם בלחי, חוץ מהם לא היה את אשכנזי אחד. אולי תימנים היו. אבל אנשים... למה דולגין היה בעצם? אנחנו, העם היהודי הוא עם סך וטהור. ויש כמה חריגים, טבח לא היה. ואני נחרדתי. כי זה היה זוועה, היה חם, היה חמסים. זה כבר נדבר... רגע, אז אתם ישנתם בלילה בדיר יסין? אני לבד, הייתי המפקד היחידי שנשארתי, ישנתי במטה, במרכז הזה, וכל שעה יצא... כמה חיילים נשארו איתך? אני לא יודע. אבל לא עשיתם שום דבר. לא שחררו אותם, אנחנו השתחררנו מדיר יסין באופן רשמי לפי פקודה, ביום השני, במוצאי שבת. טוב. אז אתה, ואתה נשארת המפקד האחרון. נכון, היחידי. ולא היו בעיות, לא באו ערבים, לא ירו, לא כלום. אז נכון, אבל היא הייתה דאגה. אני מכיר את ירושלים היטב, וידעתי שלמרגלות דיר יסין ישנם שני כפרים ערבים גדולים, ומלחה ועין כרם. ואני חששתי שתבוא, לא קראתי להתקפת נגד, יבואו ערבים, יקטלו אותנו, ועודנו ישנים בדיר יסין. אז אני חושב שלפחות 5 פעמים באמצע הלילה צעדתי לקצה המדרון, לקצה הפסגה, ובדקתי כמה טוב שאני יכול עם הכוחות הערבים עין מלחה, ממלחה ועין כרם. וכל האחרים ישנו. כולם ישנו. זה מצחיק, אבל זה מה שהיה. ולא היינו יותר טובים, והפלמ"ח לא, הכי ודאי לא היה יותר טוב. כי לפחות הלחי, מבחינה אידיאולוגית, והם לא ידעו בדיוק מה זה, הם היוו גוש גביש, זה לא ידעו מה. כן. ואז אנחנו המשכנו באיסוף המזון ביום השני, כבר אף אחד לא הערה עלינו, ואז הודיעו לנו שבמוצאי שבת אנחנו עושים את זה. רגע, אבל עלית על המסעית וראית את הגביעות. זוועה חרישית. מאיזה בחינה זוועה? היה חם. הגביעות, קודם כל זה הסריח סרחון. אחר כך, ראיתי את אחר כך בצבא הרבה, אחר כך כשגופה צובה, אז כל מיני דברים מתעוותים, פתאום יד בולטת, רגל בולטת, משהו, כל מיני עיוותים מפחידים, זה ממש מפחיד. ואני צריך לרוקן את המסעית, אני צריך להוריד את הגביעות. אבל אני לוקח גבייה, והייתי חלשלוש עד היום, משהו אף פעם לא הייתי מנסה לקרוא. הבאתי אותה לשפת המכונית מאחורה, והחבר'ה ריחמו עליי איזה 3-4 חבר'ה בריונים עלו ורוקנו את המסעית. רגע, למה עוד לרוקן את המסעית? הרי צריך לשלוח את הגביעות לאתיקה. אבל היה צריך את המסעית גם כן, תרשו את המסעית, היה צריך לרוקן את המסעית. אז רוקנתם את המסעית, ואז סיפרת לי שנשאר, ואז הגיעו, נכון? לא, שנייה. יהושע אריאלי. ואז, למחרת, ‫והביאות על הקרקע, וזה בתוך הכפר, ‫אני לא יודע אחרי מי נתן את הפקודה, ‫לשרוף אותם, לשרוף אותם. ‫אספו אותם והעבירו אותם ‫קצת יותר לקראת גבעת שאול, ‫בכניסה לדיר יסין, ‫והניחו אותם שם בערימה,
ובסוף היום עשו, עשינו, ויכול, לא ידעתי למנוע את זה. יומיים לוהטים יש גביעות של מתים, צריך לשרוף את הגביעות. לא בשביל שום דבר אחר. שפכו נפט, אבל גביעות לא נשרפות בנפט. והאש כבתה, ונשארו הגביעות החרוכות, ויהושע אריאלי בכוח של כוח הנגנה מגיע, ולפני שנכנס גרסים הוא פוגש את הערימה הזאת, וזאת אפילו בסרט שזה רק על מסך, זה זוועה אמיתית. וזהו. ומאז בא הסיפור עד יהושע... רגע, כשיהושע אריאלי הגיע כבר לא היית שם. לא. זה אתה יודע מסיפורים? לא. מאיפה אתה יודע? הוא אמר, זה ידוע, זה לא, הוא אמר, הוא הצהיר בעדות שהוא ראה שם לפחות מהאוויר. הוא אמר שהוא ראה מה... כן, הוא אמר. אבל היו לא מאה, היו 10 גביעות. נכון, אבל זה ככה, זה נראה לו ככה. מכיוון שבכדי לנעוד גביעות צריך לקחת, נשים אותם אחד ליד השני ולהתחיל לספור. וזה ראינו מספיק בסרטים, לא צריך להגיע לנראה סנדורות שזה לא קרה. זאת אומרת, אתה יודע, זה הזוועה הכי גדולה שלך, זה הזוועה גם הריח. אני, כשחשב שאני מדבר, אני לא מריח, אבל אני חש את זה. זה היה ממש זוועה אמיתית. אז הוא אמר שהיה 100, ואחר כך בא מאיר פעיל ואמר 250. נכון. ויש חוברת, ב-1900, אני חיפשתי אותה בשלך עכשיו, מ-1956, שבע, קובעת בפירוש, חוברת רשמית של משרד החוץ, שהיו המספר הזה 220 וכמה הרוגים. נכון. נכון. זה מאיר פעיל. אם מרדכי גיחון, את מאיר פעיל הכרת? מרדכי גיחון בא אחרי שאני עזבתי, הוא בא כבר עם הגדנן. את מאיר פעיל הכרת? בוודאי, עד היום, אני כבר התאמצתי איתו גם. מה זה עד היום? לא עומד כבר עליי לשם. אבל בירושלים הכרת אותו? לא. לא הכרת אותו. הוא היה פקד המשטרה הצבאית. לא משטרה צבאית, זה מין סזון כזה, מין יחידת סזון. בסדר, אבל... זה שבק, זה יותר שבק משהו משטרה צבאית. אין שבק, לא היה לו מודיעין. אבל לא חשוב, אני לא יודע. הוא לא היה כלום. הוא אפס מאופס. רגע, אז אתה התאמת איתו, והוא טען 250, ואתה סיפרת את הסיפור שסיפרת לי. נכון. ומה, והאמינו לו, אבל... אז מחר והדודה שלו היא חברה של החברה שלי, אז נפגשנו את החברה שלי בבית. נו. ומאיר פעיל לא חזר לזה. לא היה מוכן למכור את הסכום. מה הוא היה? באיזשהו מקום הייתה לו איזושהי חריזמה, שהוא מכלום נעשה חבר כנסת, והלכו אחריו בחורים טובים. משהו מעוות היה בו שעשה אותו טוב. והוא אמר, אבל הוא אמר. הוא גם היה מפקד בד אחד, הוא היה... בלי סתם. גם דוקטור ואלוף משנה. הכל נכון, אבל נשארו לו המון המון כרומוזומים של יהודים עלובים ומזוהמים. היו גם כאלה. בלי להניף את הפרפ, בלי למצמץ, אבל... כל זה בשביל להשמיץ את האצ"ל והלח"י, כן? לא, כל זה בכדי לפאר את עצמי. איך הוא מפאר את עצמו שהוא אומר? אני הייתי שם, הוא הלך עם הכוח של הלח"י, הוא טוען. ולא ראית אותו. לא, אבל הוא הלך עם האח של חגי אשת. אתה זוכר את חגי אשת? דיברתי עם האח, הוא היה מנהל בית ספר בנתניה, הוא חי עוד? לא, הוא נפצע מזמן. אז הוא אמר, הוא הכחיש, הוא אמר שבדיר יאסין הוא לא היה מאיר פעיל. נכון. גם אני שאלתי את האח, לא את... אז הוא גם כן התחיש. יש משהו טראומטי בעם הזה. בשביל מה? קודם כל, אף אחד לא יכול להיות גיבור, כי המטרה מראש לא הייתה להיות גיבור ולהרוג ערבים, רק לאסוף שלל מוצרי צריכה, וכך הגדירו את זה, אני לא ממציא את זה. בערב פסח, כשיש גם מצור, כשלא נכנס שום דבר לארץ, לעיר הזאת ולשכונות המצוקה, שהן פי 10 יותר גדולות מהאחרים, גם כסף לא היה להם לקנות. זאת אומרת, כאן אתה אומר ככה, הקרב לא היה ממשי, ונהרגו 10 ערבים בסך הכל. 15.
15. טוב, אחרי זה יש הסיפור שהלכת לבן גוריון ולברר את העניין, ומה אמר לך בן גוריון? מה אז? הספקת ללמוד באמריקה, חזרת ארצה, עבדת במשרד ראש הממשלה. נכון, הייתי עוזר של טדי קולק. עוזר של טדי קולק. לא, כן, אבל אחר כך קיבלתי תפקיד עצמאי, וזה לארגן את הסטודנטים הישראלים בחוץ לארץ לחזור ארצה. אחרי שהם גמרו לימודי התפקיד מאוד מרתק. בן גוריון ידע עליי, הוא ידע עליי א', מכיוון שהייתי כבר חתן של אהרון שכטמן, אהרון שמיר, בעלה של אבא של אשתי, של כרמלה. רגע, אבא של אשתך... היה איש חינוך. היה שמו, מה אתה אומר? שכטמן שינה לשמיר. והוא היה איש חינוך, ובן גוריון הכיר אותו. הוא היה איש חינוך, הוא מתבטא בתי החינוך לנוער של מפאי, הוא זה שהקים את כל העסק. כן, הוא ניהל את הראשון בתל אביב. איפה שלמד רבין? הוא ניהל את הבית ספר שרבין למד. אני לא יודע, אתה פותם, אני לא זוכר, אבל הוא למד, הוא גדל ברוסיה, הוא היה שם מורה, ובמהפכה הם ברחו עם האישה ועם הבן, עם אימן לברשה. אשתך הייתה ביתו. ביתו. ובן גוריון הכיר אותו. בלי ספק, הם היו חברים בלב הנפש, אבל הוא שכטמן, הם נסעו לאמריקה, והוא למד שם מנהל חינוך בשיקגו, קיבל את התעודה של תואר. את התואר, אשתו והילדים כבר היו בארץ, הצטרף אליהם והיה מפקח ממנהיגי מפא"י. אז בן גוריון בקיצור הכיר אותו. כן. ואז הוא הכיר, הוא גם שמע עליך. זה הלך, זה הלך כאש קוצים מהסיפור הזה שלי. הסיפור של דיר יאסין. בכלל, בכלל. הייתי בהגנה, עברתי ללך. הלכתי לפרח. עברתי לכם... טוב, זה נגיע עכשיו, נגיע. אז בואו קודם כל נחזור למפגש עם בן גוריון, להשלים את עניין... אני נפגשתי עם בן גוריון כמה פעמים, בעיקר בתור תפקידי כמעודד הסטודנטים הישראלים בחוץ לארץ לבוא ארצה. כי רציתי לתת להם כמה הקלות שהייתי צריך לחץ. למשל, שחרור של מכס על מוצרי צריכה פשוטים... רגע, יש פה רעש. לא, לא, זה אל תשאיר את הזאת. מה זה? אז תשאיר את הזאת. אז יש רעש שיעבור, לא, כי ככה זה מתחבר יחד עם הסיפור. אז הוא עובר הלאה, ממשיך. אנחנו הוצאנו עיתון לסטודנטים האלה, ואני נכנסתי פעם ראשונה לבן גוריון לבקש ממנו שיכתוב לסטודנטים האלה ויעודד אותם לחזור ארצה. כן, סרב לך. אבל הוא גם, הוא גם, בגלל התקרבתו לאיסר הראל פחד שיהרגו אותי הרבה שם. שיהרגו אותך איפה? חבר'ה. אנשי לחי. אנשי לחי, אנשי הגנה, אנשים. למה שיהרגו אותך? כי גרמתי נזק, כי הייתי שפיון, מי יש מישהו שפיוני? זאת אומרת, גרמת נזק אבל ללחי, לא להגנה. חביבי, אבל הייתי איש ההגנה. נו. איסר דאג לי, האמת שחברתי מלימודים בארצות הברית ורציתי לעשות קבלה, איסר שלח משהו לצדה התעופה והגייסו אותי למוסד. זה שאני אקרוב למוסד שיוכל להגן, לשמור עליי. רגע, מסמת, אבל כשהיית במשרד עוזר של טדי קולק, היית גם איש המוסד חוץ מזה? הייתי אחרי כן איש המוסד. אבל קודם, באותו שלב שהיית במשרד... אבל איסר ידע מי אני. ואיסר חשש שהגיעו לך. נו, אז מה? אז הוא ניסה משהו לעשות כדי להגן עליי. הם אפילו שלח, הוא לא ידע, בן דוד, בעל של בן דודה של אמא שלי, שהיה מנהל החקירות של השב"כ, שאני אעבור אליהם. פריץ גליק היה שמו, היה אחר כך שופט. מה שמו? פריץ גליק. הוא היה שופט בצפת. נו. וכדי שאני אקרוב אליהם, כדי ש... שלא ירצחו אותך. נכון, חסלו אותי. והוביל אותי הרבה שנים חביב. לא הלכתי מאקדח, כי לא רציתי להיות במצב שאני אהרוג מישהו לפני שהוא יהרוג אותי. נו. זה עוד הסיפור, זה לא... כן. אז בן גוריון ידע עליך, ו... ואני... הוא לא רצה לשמוע את דיר יאסין. כל האגדות, גם תסלח לי מה שמופיעים, מופיע אצלך זה אגדות. מה אגדות? אתה סיפרת לי שבן גוריון אמר לך שאסור לדבר על זה כדי שיפחדו
כי אחרת הם יעשו אינטיגרי. אז, אז ב- מה שכתבתי ומה שהתכוונתי לומר אם לא אמרתי, ובן גוריון אמר לי, מונת המשם, מונת החביבי, אתה יכול לדבר איתי על כל מה שאתה רוצה, רק לא אני רוצה. אבל אז אתה אמרת לי שאמרת לו, אבל משמיצים אותנו. אבל אני מצטער, אני מתנצל, מה שהוא אמר לי, זה אני מוכן לדבר איתך על כל דבר. הוא לא אמר שמעון ידידי אחר כך, כי כך הוא מדבר, אבל הוא בטל כל דבר, רק לא אתה רוצה. כשאתה אומר אני מצטער, זאת אומרת שאז, כשדיברנו פעם ראשונה, הוספת כמה אני דברים. אני לא בטוח. אתה חושב שהמצאתי, אני הרי הכל מוקלט אצלי. אני לא רוצה לגלול מהזמן, אני יכול לדעוק את זה עכשיו פה, יש לי את הספר. בן גוריון לא שיתף אותי בדחכים שלו ולא באגוניות שלו, הייתי אצלו פקיד. הוא חשב שזה לא יפה אם ירגו אותי, עשיתי את שלי. זה כל מה שאני עניינתי אותו. תתתי כל איתי, העריך אותי, נתן לי לעשות, עשיתי עבודה ונהנית. אבל בן גוריון גם לא היה איש שהיה תופח למישהו על הכתף, גם לא ציפיתי לזה. בן גוריון אמר לי בפירוש, וזה נחשב למחמאה. הוא אמר לי, אני מוכן לדבר איתך, לשמוע ממך הכל, רק לא על דיבייסים. הוא לא אמר ללכת. הוא אמר, רק לא על דיבייסים. וזה לא, ולא מתוכנן היה, ולא היה מכוון, וזה לא היה... מה לא היה מכוון? העניין הזה כאילו שהעצב והלחי הם מושמצים מכיוון שהם הורגים ואחרים הם צדיקים גמורים. זה בכלל לא היה קיים. איך זה התפתח? איך התפתח הסיפור של טבח, של הטבח? החבר שרצו להתגאות. אבל למה? אבל עובדה היא שבן גוריון קיבל את זה, וטיפח את זה, והתנצל בפני אבדאללה. בזה שבן גוריון שלח מברק לאבדאללה, זה אין ספק. אבל אני לא, אני חושב שעושה מה שצריך לעשות. קבוצה שלא רק שהיא לא תחת פיקודו, אלא שמתנגדת לו. אבל הוא ידע שלא היה טבח, או הוא חשב שהיה טבח? הוא ידע. השאלה מה זה טבח? השאלה אם 12 או 15 הרוגים זה טבח או זה לא טבח? לא, אבל זה פרסמו 254. הוא ידע את הסיפור שלי מההתחלה עד הסוף, כי זה מה שדיווחתי לשי. הוא אמר לך שהוא... הוא לא אמר לי כלום, הוא לא דיבר, אנחנו לא בני אותו הממד, הייתי פקיד אצל המנהל שלו. אבל הוא ידע, הוא קרא את הדוח שלך. אני לא יודע, אבל אני שלחתי דוח, לא כתב לי דוח, הכל, ונחום אדמוני כבר היה. לא. בפירוש כל הדוח אותם, בשביל זה הם קראו אותי, הם לא היו צריכים אותי בשביל לדעת מה הם עושים, הם היו בכדי לדווח מה קורה למצב, ולדווח, דיווחו בכתב, אני בטוח שנחום אדמוני לא דיבר עם בן גוריון, גם מועשר לי לא דיבר עם בן גוריון, אבל זה עניין אחר. היו דיווחים, והיה דיווח אחד שלא יכולתי לדווח אותו, מה שקדם לדיווחים שהייתי בסיור אלים בשועפה. מכיוון שעד ידעתי שאם אני אדבח על זה, אז הם יבינו שאני שפיון. כי את האינפורמציה לא יכולתי בעצמי לדלות עם עוד שני חיידים שלהם. אז הסיפור הוא לא מורכב, הסיפור הוא פשוט. הוא דל, הוא עלוב, מכיוון שלא היו אמצעים, לא היו הנחיות. כל אחד עבד לפי האינסטינקטים שלו, לפי החינוך שהוא קיבל בבית. וזה אמור לגבי שני אלה שקדמו לי, גם פיצירות וגם אם אני לא סמול בו מבטאים מוסריים הייתי אומר. וזאת הייתה תקופה שבקלי קלות מסרסים אותה. אנחנו בפלמ"ח, כשכבשנו כפר, כבשנו אותו בדרך כלל בתקווה שלא ישבו שם ערבים. והעובדה היא שאנחנו מגיעים לפטרי הקרב, אז פלמ"ח עליכם, לפני שנייה. וכך נוצרה בעיית הפליטים, ולא הפחד מכיוון שהלחי או האצ"ל עבדו מישהו. הם ליוו, המדיה הפלסטינאית ביקשה, בואו תסגרו אותי, תצטרפו לכוחות שלנו, נכבוש, נגרש את הערבים, זה סיפור אחד. זה השפיע או לא השפיע, אני לא יודע. אבל מה שאני בטוח,
הכמעט התמודדות עם הפלמ"ח, גם עם העצר הבלח, היא גם על האפשרות לזה, היא גם על הנפרוח.